להכניס אותו לתוך הקופסה. איזה סייס יש לניבו, בעיקר ברוחב. מגיע, מאלתר, סוף שעון, ניבו מצליח לגעת, אבל הכדור הזה נכנס בכל זאת. ילד עם המגב מתחת לסל. לוקח שלשה בצד השני ושם אותה טיירוס מגיע. איזה ג'אמפ שוט. הוציא את זה לשלשה חופשית לגמרי של קריס ג'ונסון, שזורק ארבול, אבל מגיע. עם השתיים. נאזורית של אלעד, בוא נראה איך חולון מגיבה. מגיע, עוד ג'אמפ שוט, עוד שלשה. טיירוס מגיע, משתלט על המשחק הזה, יש לו 12 נקודות. רגלן קרוב לדאבל דאבל, עבר את הממוצע העונתי שלו באסיסטים. מי ישים נקודות על הלוח בחולון? טיירוס מגיע, איש המושלם למשימה. הוא מבצע אותה בהצלחה.